תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש ויקר, כל השיעור הזה מוקדש לרפואת גלית בת מיכל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה רפואה וחיים ולהצלחת כל המשפחה היקרה. ירדן ובעלה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם כמו הלב שלכם, וכל הצדכם ימלא, אמן ואמן. קהל קדוש, הכנו פה היום שיעור, אנחנו נדבר פה היום על שיעור, שמי שמאמין בתורה, מי שלמד את התורה, מי שמכיר את המדרשים, צריך לדעת שהשיעור הזה יש לו כוח, לרפא חולים. השיעור הזה יש לו כוח להחיות מתים, ובשיעור הזה נלמד איך מקבלים את הכוח אפילו הכרה מיום לידתה, איך בזכות השיעור הזה יכולה להתעבר. אז בעזרת השם, בעזרת השם יתברך, אנחנו בזכות השיעור הזה היום נעשה ונצליח, אמן ואמן. קהל קדוש, ואני אדבר היום בעזרת השם מולכם, רגע אחרי שיעור מטורף בראשון לציון, שאני רואה פה כמה אנשים מתוקים שבאו, והנה עוד נכנסים מהשיעור בראשון. אני אדבר היום על ימי בין המצרים. אני אדבר קצת היום על הימים הקדושים האלה, שלושת השבועות, שאולי חלקכם מכיר את זה, לא ללכת לים, לא שומעים מוזיקה, לא עושים אירועים, לא, קהל קדוש, זה לא העיקר של הימים האלה. אני אדבר היום על גודל, על העוצמה, על הסגולה, על ההבטחה האלוקית של מי שיקיים אחרי השיעור הזה ויבין מה המעלה אחרי השיעור הזה של שלושת השבועות שנקראים בין המצרים. שעליהם אומרים רבותינו, מסוגלים הם לרפואה, מסוגלים הם להחיות מתים, מסוגלים הם להתיר אסורים ולזקוף כפופים. זה הימים האלה. למה? נלמד היום ביחד. במדרש מובא, וגם השולחן ערוך כותב, גם במשנה ברורה יש את זה, שצריכים הם הישראל שלא לסמוח בימים האלה מי"ז בתמוז עד תשעה באב. לפי שמצינו שכל הרעות שנתחדשו לאבותינו באלה הימים נתחדשו, וצריכים להיזהר ישראל מאוד מאוד בזהירות רבה שלא לסמוח בימים האלה ולגלות מנהגי אבלות. אומר השולחן ערוך, אומרים כל חכמנו שימי בין המצרים זה ימים שאסור לסמוח בהם, אל תסמח בהם, ויותר מזה, קבל על עצמך להיות בימי אבלות. שואלים רבותינו איך? אומר, כמו שחלילה היה נוהג אדם אשר קבר אשתו, או קבר אביו, או חלילה את אחד מבניו. ככה צריך לנהוג ממש בשלושת השבועות שנקראים בין המצרים. אז אם אני אגיד לכם מה היה בשלושה שבועות האלה, ודאי לי שאתם קהל קדוש תל אביב כולכם יודעים. היו גזרות קשות, היו גזרות נוראיות, נשתברו הלוחות, כולם יודעים את זה. בוטל התמיד, ובקיעה העיר, שרף אותו רשע את התורה, העמיד צלם בהיכל. בתשעה באב נגזרה גזרה שלא ייכנסו לארץ ישראל. נחרבו שני בתים, נשחטו בביתר, נחרשה העיר. מה לא עברנו? תדע לך, הימים הכי קשים לישראל, לעם היהודי,
זה הימים האלה של בין המצרים. לא היו ימים קשים אלה, לא היו ימים קריטיים אלה, לא היו ימים מלאי דין מאלה, מהימים האלה. כולם יודעים שהחות'ים תקפו בו בתל אביב עם כתבם ממרחק 2,000 קילומטר. כולם יודעים שבשבת האחרונה ישראל תקפה 2,000 קילומטר עם בין 13 ל-16 מטוסי קרב, עם מטוס תדלוק באוויר באמצע. הוכיחה לכל העולם שיש לנו אמצעים לא רק להגן גם לתקוף, עד שעה זו האש בוערת בתימן. כותב הנביא עמוס באלף י' ב' שיבוא יום, הנביא עמוס כותב, שיבוא יום והקדוש ברוך הוא שולח אש בתימן, והם משם יתחילו בעצם את תחילת גוג ומגוג וביאתו של משיח. ושימו לב מה קרה בתימן, אש שהתחילה ביום שבת וממשיכה עד היום. ומה התימנים אומרים? החות'ים אומרים שעכשיו העולם הערבי קיבל את התשובה הסופית שלו, שיש לעשות סוף למדינת ישראל. אז אנחנו היום בכזה שלב שאנחנו נכנסים לימי בין המצרים. והנה שוב, ההיסטוריה חוזרת. הימים הקשים ביותר, היום יצאתי מצפת בשעה קצת לפני 4. ב-4 וכמה שניות ודקות התחילו הפצצות והפגזות שעד שעה זו לא מפסיקות בכל הצפון. אנחנו במצב, באמת אני אומר לכם, על הפנים. מי חשב, כתב"ם יפול באמצע תל אביב, נהרג איש מילואים, בן 50. ישראל תוקפת בעוצמה ביום שבת. מעל 10 הרוגים, 90 פצועים. בואי נה, זה תימנים, זה עקשנים. זה חות'ים, זה לא פריירים, זה לא יוותרו לך אלה. וכל העולם אומר לך עכשיו, הנה הגיעה שעת השמד. קואליציה של עיראק, לבנון, סוריה, איראן, תימן, שדיברתי על זה לפני שנה, אמרו לי, איפה אתה מביא את זה? מה הקשר תימן? מה הקשר כל החזיתות? יש יותר קרוב מזה שכל החזיתות באים עלינו, כולם יד אחת, הכל פה בשנייה יכול להתלקח. באיזה זמן? בזמן שביבי נוסע מחר ערב י' ז' בתמוז לארצות הברית, לא רק בשביל הנאום שלו, אלא בשביל לשים את התוכניות על השולחן, על מה שהולך לקרות באמת. כשהוא חוזר, הוא חוזר לכאן, כנראה, לקיים את מה שהוא הלך להראות שם. ובאיזה ימים אלה? בימים שבעם ישראל מאז ומעולם, הם היו הימים שבהם נטבחו אנשים, נשרפו אנשים, נאנסו אנשים, נשפך דמם של אנשים, זה היו הימים האלה. והנה ההיסטוריה חוזרת. ובואו תשמעו את השיעור הזה, שהשיעור הזה הוא בעצם, ככה כותב הזוהר הקדוש. הקדוש כותב, אומר, ויכול האדם שידע ויקיים את מהות ימי בין המצרים, ידע שיכול להציל את עצמו מכל פגע ומכל רשע ומכל מזיד ומכל מסתין שיש בעולם. זה השיעור הזה. אם נקיים אותו אחרי שנצא מכאן, לא צריך לפחד משום דבר. וזה אומר הרב, מי שרוצה לקבל על עצמו את העוצמה של הימים האלה, לדעת מה זה הימים האלה, מה עושים בימים האלה, יש לשמוע את השיעור הזה. וככה הוא אומר, וכל המקבל עליו באלה הימים, זוכה ורואה בשמחתו ובשמחת זרו, וזרע זרו שיבוא אחריו, וחיים ורפואה מובטחים לו מן השמיים. מה צריך לקבל? אומר הזוהר הקדוש, יקבל על עצמו אבלות 3 שבועות. הרב, מה, אסור ללכת לבריכה? מותר ללכת לבריכה. אסור ללכת לים שם? מותר ללכת לים. אבל לא הולכים, נכון, לא הולכים כי לא אסור. לא הולכים כי צריך לנהוג באבלות. וראית פעם, אבל הולך לים, נהנה, משתזף, לא? לכן לא הולכים. מה הראיה? תומר, אתה מתקלה החיים שלי? אתה טובל בימים האלה? מותר? בוודאי שכן. אבל אתה עדיין באבלות, אל תשכח בימים האלה. אל תתנה כאילו אתה עכשיו באיזה שמחה וססון ועיקר. אתה בימים הקשים ביותר לישראל.
וכך אומר הרב, הראיה מאיפה בא? מהפסוק, שמחו את ירושלים וגילו בה, כל המתאבלים עליה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשמח אתכם, ואני אשלח לכם גאולה פרטית וכללית, ואני אתן לכם ישועה ורפואה, ואני אתן לכם חיים בתנאי אחד, שאתם תתאבלו על החורבן, אתם תתאבלו בימים האלה, ואם תתאבלו בימים האלה, אני מבטיח לכם שאני אהיה קרוב אליכם, ואני אקשיב לכם את כל הרצונות שלכם. שכתוב על בין המצרים, כל רודפיה ישיגו בין המצרים. ופה נכנס, פה נכנס בעצם העיקר העיקרים של השיעור, שכל המקבל על עצמו אבלות בימים האלה, מובטח לו שירי שמחה בזכות הימים שהוא היה אבל. כי עם ישראל רגיל שמאבל הוא קם לשמחה. יש לנו יום הזיכרון, יום אחרי יש לנו יום העצמאות. כל הזמן שאנחנו נופלים לעצב, מתאבלים, ישר יוצאים לשמחה וססון. אומר הקדוש ברוך הוא, תהיה באבלות שלושה שבועות, שיקב לך. ומהכאב הזה דע לך, אני ארפא אותך. תזכרו, כל הזמן שכואב לכם משהו בגוף, זה רק כדי שהגוף ירפא את עצמו, כדי שמה שכואב לכם לא יחב יותר. הגוף מרפא את עצמו בכאב שיש לכם. אומר הקדוש ברוך הוא, תחב, שלושה שבועות, תתאבל, ואני מבטיח לך רפואה על הכל. רבותיי, אמרתי את זה בשיעור ואני אומר את זה גם היום. רבי משה, תקשיב. אין עם בעולם, אין אומה בעולם, אין מדינה בעולם, אין שום קהילה בעולם שקוראת לאלוקים אבא. אין. אחד קורא לו גד, אחד קורא לו בוג, אחד קורא לו אל, אחד קורא לו אללה. כולם קוראים לו בשמות. אבל יש רק אומה אחת בעולם שקוראת לו אבא, זה העם היהודי. אנחנו קוראים לקדוש ברוך הוא אבא שבשמיים. אבינו שבשמיים. אב רחום. אבא של כולם. ולכן יש לדעת שימים אלה הם ימים שקודשה בריחו ושכינה, בוכים ובצער גדול וממש. וידע כל אדם ואדם שבימים אלה יחשוב חלילה שבצער נמצא אביו, ובאבלותו, ויוסיף לו חיים. אספר לכם משהו. הקומרנה מבטיח שמי שמתאבל שלושה שבועות, רואה חיים. מספרים רבותינו, בתקופת המגיד ממזריץ', מספרים שהמגיד נתן דרשה על אותם שלושה שבועות ימי בין המצרים, כמה הם חזקים. וישב בקהל אדם שכל השיעור שלו לא הפסיק לבכות, הוא היה מגיד קדוש. אמר לו, בני, דמעות אלה, מעיניך למה זולגות? למה אתה בוכה? אמר לו, האב קדוש יש לי, יש לי אבא מיוחד. ועל ארז דווי הוא, הוא שוכב על המיטה, עוד שנייה נפטר. אמר לו, ורפואה אין לו. אמר לו, אל תאמר ככה, שמחר ימי בין המצרים הם, ומי שמתאבל על הימים האלה, מתאבל בהם ומצטער בהם, לא יראה צער. אם אתה תבכה על הימים האלה, אתה תצחק עם מה שתראה אצל אבא שלך שקורא לו. אמר לו, רבנו, אז מה לעשות? אמר לו, ממחר בערב תתחיל להרגיש כאילו חס ושלום אבא נפטר. ובזכות שאתה תרגיש אבא נפטר ותבכה על זה שכאילו אבא נפטר, אבא לא ייפטר. כי אני מבטיח לך שימי האבל יהפכו מיגון לשמחה וססון. ספר המגיד ממזריץ', אומר, אתם זוכרים את הבחור הזה שבחר פה? הנה הוא עדיין פה. תראו איך הוא מחייך. אמרו לו, רבנו, מה? אמר להם, שלושה שבועות הוא בכה בלי הפסקה. ובסוף שלושה השבועות האלה, ביוד באב, אבא שלו קם ממיטת חוליו. הרופאים אמרו שזה נס. אמרתי, זה לא נס.
זה הבטחה של הקדוש ברוך הוא. אתה התאבלת בשבילי. אני אמחק את האבל שהיה אמור לבוא ממך. אתה הצטערת בשבילי. אני אקח את הצער שהיה אמור לבוא עליך. זה אומרים רבותינו. זה הכוח של שלושת השבועות שאנחנו מתחילים. מה זה בין המצרים? אומר הקדוש ברוך הוא, בימי בין המצרים, צריך האדם להרגיש באבלות. ואני מקריא לכם פה עכשיו מאמר מטורף עם שתי דעות, שזה מתנה ממתקים לכולכם פה, תל אביב, אהובים שלי. אני רוצה שאתם תיקחו את השתי מאמרים האלה, ושימו אותם בלב שלכם, במוח שלכם, אל תשכחו אותם, תצאו איתם מהשיעור עוד כמה דקות, ותגידו, אבא, היה שווה לבוא, לשמוע את שני הדברים האלה. ואת מה שאני מקריא לכם, מקריא לכם מארבע קדושי העולם. ואחד מהם זה המגיד ממזריץ', השני זה הרב פנחס מקוריץ, השלישי זה אוהב ישראל מאפטה, והרביעי זה הרב רבי ישראל מקוז'ניץ. אלה ארבעה קדושים שמביאים את המגיד ממזריץ', ומביאים תמתיקות על מה שהוא כתב, מה זה ימי בין המצרים. ואני מקריא את השפה שלהם. הנה תקשיבו לכל אלה שאני בעד שנוסעים לאומן ראש השנה. אני... הלוואי יכולתי לנסוע לאומן ראש השנה. הלוואי, הקדוש ברוך הוא מזכה אותי להיות באומן ראש השנה. הלוואי. ואני אומר לכם, שמה שאני קורא לכם עכשיו, גם רבנו, רבי נחמן ברסלב יודע. כי אין דבר שנעלם מרבי נחמן הקדוש. מי שלמד ליקוטי מוהר"ן יודע כמה רבי נחמן, יודע מה רבי נחמן מדבר על בין המצרים. אוצר העירה ועוד ספרים. ותראו מה כותבים רבותינו. הנה אני קורא לכם את השפה שלהם. ודע, כי שלושת השבועות הנקראים ימי בין המצרים, מסוגלים הם הלא לאדם, אפילו לאותו אדם שהדיח והקדיח תבשילו, חלילה. זאת אומרת, נמחק, כבר נשרף, וירד לאבונות וזדונות גדולים, השתגיע לגמרי, עשה את כל הטעויות שבעולם, מה הוא לא עשה? וירד למדרגה הנמוכה בעולם, ידע ששלושת השבועות האלה מסוגלים ביותר לאותו אדם, להגיע לדרגות גבוהות, לעשות תשובה שלמה, ולהשיג את כל ההשגות שאפילו צדיקים לא משיגים אותם. מה שאין יכול להשיג בכל השנה כולה. שלושת השבועות, מה שאתה יכול להשיג, אתה לא יכול להשיג בכל השנה. מה זה בכל השנה, אומר הרב? לא בפסח. מה שאתה יכול להשיג בפסח, אתה יכול להשיג. אבל את זה אתה לא יכול להשיג. חנוכה, כיפור, ראש השנה. אתה יכול להשיג הכל בראש השנה. אבל בשלושת השבועות, מה שאתה יכול להשיג, אתה לא תשיג בשום דבר בכל השנה. זה אומר שיכול להשיג את הדבר החשוב והנחשף ביותר. ומה? וזה להתקרב למלך ולבקש מהמלך שישלים לו את כל חסרוניו ויפתור לו את כל בעיותיו ויסדר לו את כל צרותיו. שמה שמסוגלים שלושת השבועות האלה לא מסוגלים כל ימות השנה. למה? מגודל הצער של הקדוש ברוך הוא שהוא נקרא מלך, על הצרות שעשו לו בניו ועל חורבן הבית, שאין לו בית. ולכן נאמר שהמלך נמצא בביתו, לא נמצא הוא בזמנים האלה. ויורד הוא לשדה, וכל אחד ואחד ביכולתו לגש אליו, ולהתחנן בפניו, ולנשק רגליו, ולבקש את מה שמותר וצריך לו. בשלושת השבועות הקדוש ברוך הוא אין לו איפה להיות. בשלושת השבועות מי"ז בתמוז, עד תשעה באב, הקדוש ברוך הוא משוטט בשדה, משוטט בכל העולם, מחפש שרק נבוא אליו ונגיד לו, אבא, אנחנו רוצים אותך, אבא, אנחנו צריכים אותך, אבא, אנחנו שלך. אומרים רבותינו, למה הדבר דומה? הרי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אבא, וידוע שאבא איבד בית, שני בתים, וידוע שעבדו בניו, גלו משולחנו, עזבו אותו. מה קורה לאבא שאין לו בית? אחרי שהיה לו את הבית הכי יפה בעולם, ויש לו אהבה לילדים והילדים עזבו אותו.
חס ושלום, לא מאחל לאף אחד ממכם פה, שהקדוש ברוך הוא נתן לו ילדים, וביום אחד החליטו, אבא, אני לא רוצה לשמוע לך, לא רוצה לראות אותך, אני לא רוצה לדבר איתך, אני לא רוצה אותך בחיים שלי, אני לא רוצה לשמוע שאתה קיים, אבא, אני הולך. אומר, ואלה הימים שלושת השבועות, שזה מה שמרגיש קודשה בריחו. אומר, ואז, בודק אותנו הקדוש ברוך הוא. כמה כואב לך עליי, שבלי בית נשארתי, ובניי גלו משולחני. בודק הקדוש ברוך הוא, כאב בשר ודם, שמסתכל ובוחן, מי הם מבניו אשר לא גולים משולחנו? ומי הם בניו אשר דואגים לקורת ביתו? ואינם שמחים בצערו, ומתאבלים באבלו, ובוכים את כאבו, וחשים את יסוריו על אובדנו. פה אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה אותך שאתה שלי. אתה יודע שאיבדתי את הילדים שלי, שהלכו ממני, עזבו אותי. אתה יודע שאין לי בית. הנה שלושת השבועות, הימים הנוראים האלה, ששם קרה את כל הצער שלי. הנה ההזכרה שלי, הנה הזאת השנה, הנה השלושה שבועות, שזה היום שלי שבו שלושה שבועות אני בוכה. בוא נראה מה אתה עושה בהם. כואב לך עליי, אומר השם? אתה מצטער איתי? אתה בוכה איתי? אתה בשלושה שבועות האלה יכול ללכת לשמוח? שאתה יודע שאני הכי עצוב? אני הנה זה השלושה שבועות, זה כמו הזכרה, אני נזכר בילד שאיבדתי. אני נזכר בבית שנשרף לי. אתה מסוגל להיות שמח? מותר ללכת לה, אתה מסוגל ללכת לבריכה? אומר הקדוש ברוך הוא, בכך בוחן אני אותם. מי הם אוהביי? ומי הם שונאי? שהרי לא ייתכן שאבא בוכה, בנו ישמח לפניו. אבא שלך עכשיו בוכה. אתה יכול לחייך מולו? אבא, בסדר, תבכה, מה אני קשור שאתה בוכה? מה אני אכפת לי שאתה בוכה? נו, אז עזבו אותך, נו, אז אני נשארת בלי בית. שטויות, אבא, בוא נעשה חפלה. לכן אומר המדרש, בואו נראה אתכם בשעה הקשה של האבא. איזה בנים אתם? וככה לשון המדרש אומר, והרי מגלה פניהם ורגשותם. אליו ובתום ימים אלה ודאי לו. ודאי לקדוש ברוך הוא יהיה, מי אוהביו ומי שונאיו, ולאוהביו את חסרונם, בפרנסה וברפואה, ובכל חיסרון אשר נחוץ לו, מיד ישלים לו. למה? על שגילה הפניו שאוהבו אותו. אני גיליתי שאתה אוהב אותי. אני גיליתי אורן שאתה אוהב אותי. עכשיו אני מגלה שאתה מוכן שלושה שבועות למחוק הכל בשבילי. אני רואה אותך שלושה שבועות בוכה איתי, בזיכרון שלי, בהזכרה שלי, בימים הכי קשים, י"ז בתמוז, התשעה באב. אני רואה שקשה לך בשבילי, אה? אתה חושב שלי קשה לתת לך משהו, אומר השם? לא קשה לי. אני רק רוצה לראות שגם לך קשה שקשה לי. שאני אגלה שלך קשה כמו שלי קשה, שאתה משתתף בצער שלי, אני אדאג שאת הצער שיש לך, אני אמחק אותו. אני אסיר אותו. מתי בוחנים את האדם? מתי אתה בוחן את החבר שלך? שיש לך מיליונים בכיס? או שאתה עם חורים בכיס בלי שקל, אין לך מה לאכול? מתי בוחנים? כשקשה לאדם. מתי עושים את כל הסרטונים המרגשים האלה בטיק טוק, שהיא רחמה עליו, שמה, מישהו מרחם על השיר? רוצים לבחון לך שתורי אדם אני שעושה ככה עם היד שלה, בוא נראה אותך מרחם עליו. הקדוש ברוך הוא עכשיו נמצא בשלושת השבועות הכי קשים שלו. אין לו בית. אין לו ילדים. ועכשיו הוא רוצה לדעת מי הילדים שלי שאוהבים אותי. מי אלה שמוכנים להגיד, אז מה אם יש לי בית אבא? אני לא שמח שיש לי בית, כי לך אין בית. יש לי בית עם בריכה, אבא. יש לי בית עם רמקולים ב-30,000, אבא. יש לי בית בן פורה, אבא, אני לא יכול לשמוח עכשיו, אבא. אתה לא שמח, אני שמח, אבא. אתה ציווית אותנו לשמוח, ואתה ציווית אותנו להמית בשמחה. מי שנכנס אב, ממיתין בשמחה.
אבא, אני לא יכול לשמוח. איך אני אשמע עכשיו מוזיקה, אבא, ואני ארקוד ואתה עצוב? אתה לא אמרת לי להיות עצוב כל השנה. אמרת לי גם לא להיות עצוב, ביקשת ממני פשוט תתאבלו בשבילי. שלושה שבועות, תנהגו מנהג אבלות. שלושה שבועות, פשוט אל תהיו בשמחה. אני בצער, יש צער לשכינה. אתה יכול אחרי השיעור הזה ללכת לאיזה הופעה, אתה יכול, אתה מסוגל. אתה מסוגל לצאת לאיזה בילוי, אתה מסוגל אתה. אתה מסוגל לשים עכשיו מוזיקה ולרקוד כמו איזה שונא השם. אתה מסוגל עכשיו לצאת לבלות בשלושה שבועות האלה, כאילו, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, זה ימים הכי קשים שלי. זה ימים שיש לי זיכרונות כל הזמן, איך נשבר לי הבית, ואיך נשרף לי הבית, ואיך המשקע, אין לי כלום. תראה כמה ילדים עזבו אותי. מסוגלים בשביל איזה מישהו, ככה לעזוב או למכור אותי בדקה. אתה משתף עם זה פעולה? או שלפחות בימים אלה אתה קשור בי. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא נראה אתכם בשעה הקשה שלי. אומרים רבותינו, אייל דנינו, תקשיב אהוב ליבי. תקשיב אייל דנינו, מה אומר המדרש? זה אומר המגיד ממזריץ'. הוא אומר חידוש שחייב לדעת אותו. הרי כתוב על הימים אלה, כולם יודעים מה כתוב. כל רודפיה ישיגו בין המצרים. אומר, אל תקריא רודפיה, אלא רודפי יא. זה הימים שצריך אתה לרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. למה? בשביל שהקדוש ברוך הוא ייתן לך וישיג לך את כל מה שחסר לך בזכות ימי בין המצרים. כל רודפי יא ישיגו. אתה תשיג הכל בזכות שתרדוף אחריי. מתי? בימי בין המצרים. אומרים רבותינו, מי שרוצה להשיג תשובה שלמה, מי שרוצה להשיג יראת שמיים, מי שרוצה להידבק בקדושה, מי שרוצה להיות צדיק, אין ימים מסוגלים יותר מהימים האלה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, שנאמר כל רודפי יא. בוא תרדוף אחריי, אומר השם. למה? ישיגו, עכשיו אתה יכול להשיג אותי. אני קל להשגה, אומר השם. בימים האלה שאני שבור, בימים האלה שאני רצוץ, בימים האלה שאני גמור, בימים האלה שאני שחור לי הכל, אפשר להשיג אותי. אני אשאל אתכם שאלה, בנות. תגידו לי את האמת, אתם צדיקות, אתם. לא מניסיון חיים, חס ושלום, חס ושלום. אני בטוח שלא. השם ישמור לי אתכם. אמיתי תענו לי. אתם בתור נשים זה רגש, זה לב גדול. אמת תענו לי, אל תתביישו. אישה בשעת חוזק, מישהו יכול להזיז אותה? בשעת משבר, היא יכולה בשנייה ליפול? היא אישה בשעת משבר, היא יכולה שבשנייה יפילו אותה? אמת? אפשר עכשיו אישה באה לעבודה, בעלה יקע אותה של שום אתמול, לא יודע מה, בא לה איזה עכשיו איזה אחד חמוד, לא יודע, עושה לה ככה, פתאום מראה לה שגברי, מי זה מה, כך? הוא יכול לך שלום להסיט את הלב שלה? למה? כי היא בשעת משבר, אפילו גבר, כך גבר, לא אישה. גבר עובר משבר בזוגיות שלו, עובר משבר בבית שלו. תבוא לב עכשיו איזה אישה בעבודה, פוצי מוצי אמא, מוצי פוצי קוצי, גוצי מוצי, פוצי מוצי. נגמר הסיפור. למה? אדם בשעת משבר, אפשר להסיט את ליבו, אפשר להזיז את מחשבתו, אפשר להפוך אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, והימים האלה אני במשבר, אני שבור, ולהשיג אותי, במילה אתה משיג אותי, בשנייה אתה קונה אותי, אפילו אתה רשע שברשעים, רק תרצה אותי, תרדוף אחריי, אתה תשיג אותי. שבשלושה שבועות אלה יכול כל אדם להשיג יראה ואמונה, ואין ימים קדושים ומבורכים שיכול להשיג האדם הפשוט ביותר את הקדוש ברוך הוא בימים האלה, הימים הכי חזקים. אומר המגיד, י' ז' בתמוז זה כמו יום ראש השנה, תשעה באב זה כמו שנה רבה, ושלושת השבועות הם כנגד עשרת ימי תשובה. זה העוצמה שלהם. שבימים האלה נאמר המלך בשדה, ובימים האלה נאמר המלך בשדה. ומה זה בשדה שנאמר? כי האדם עץ השדה. אל תגידי בשדה, אלא בשדה
שנמצא קרוב מתמיד בכל נפש, ונשמה וגופו של האדם. הוא נמצא בכל אחד מאיתנו. השאלה כמה אנחנו רוצים להשיג אותו. וכפי אשר יתקדש האדם באלו הימים, כך יזכה לישועה והצלחה ושמחות, ויראה בשמחת אשתו, בשמחת בניו ובשמחת אוהביו. כי ימים אלה מסוגלים ליותר לשמחות. מה התנאי? תהיה אבל 3 שבועות. זה מה שאמר המגיד. כל רודפיה, כל המבקשים את הקדוש ברוך הוא, אלה ימים להשיגו, אלה ימים להביאו. וכל מי שחס ומרחם על נפשו, ורוצה לרפא את נפשו, ורוצה להגדיל תורתו, ורוצה להגיע לרמת תארתו, לא ישכח שימים האלה מסוגלים ביותר להביא אותך לגדולות שבגדולות שהשיגו גדולי האומה היהודית מאז ומעולם. רוצה להיות צדיק, רוצה להיות קרוב, רוצה להיות קדוש, רוצה להתקרב. אין יותר ימים טובים מאלה. קהל קדוש, דיברנו 30 שנה על ימי בין המצרים. דיברנו 30 שנה על עוצמת 3 השבועות שהם יקרים מפז. אבל אני רוצה לתת לכם משהו קטן, שמי שישיג את זה ב3 השבועות האלה, מי שיעשה את זה ב3 השבועות האלה, שידע שעליו הכתוב, מאוהבי הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני יודע שאתה אוהב אותי. אתה אוהב שלי. ואת זה כותב הארי הקדוש, ואת זה מביא המשנה ברורה בסימן תף, קוף, נון, א', וככה הוא אומר, כתב הארי הקדוש כי יש בזה זה סודות ענקיים. כף החיים כותב שבשנת שמיטה בעיקרה, הרב חיים פלאג'י כותב, ומה טוב ומה נעים שעושה כן הדבר הזה, ואין מבורך ממנו, שאם חסר לו, מובטח לו שישלימו הקדוש ברוך הוא לטובתו. על מה מדובר? ב3 השבועות, חוץ מערב שבת וערב ראש חודש ותשעה באב, לא עליהם דיברנו. על כל 3 השבועות, חוץ מהימים האלה, אומר הארי הקדוש, שמי שטבל שם יודע שזו הטבילה הכי מחשמלת שיש בכדור הארץ. אומר, כל יום ויום, בחצות יום, במשך 21 ימים, מנהג טוב הוא וכשר ונאה ויפה, שכל אדם שנפש יהודית בו, שישב באבלות בחצות יום, ויקרא תיקון רחל, ויבכה על החורבן, וידע שכל יום יעשה כן, יוריד מעצמו כל הדינים שיש עליו, אפילו מגלגול קודם, אפילו מגלגול זה, אפילו דברים שעשה פשע שקשה תיקונם. אבל אם יישב בחצות יום ויקרא תיקון רחל, יכול להוריד את כל הדינים ולעורר את כל החסדים שיש בעולם עליו. למה? כי כל יום, כל יום שהיה צרות בישראל, כשנשרף ההיכל, היו הם בזמנים של אחרי חצות היום. זה לא היה בלילה, זה לא היה בבוקר, זה היה בחצות היום. ואומר הקדוש ברוך הוא, בימים האלה, בחצות היום, תראה לי שאתה יודע שהשעה הזאת כואבת לי יותר מכל השעות. ואפילו דינים עליך מגלגולים קודמים, אפילו דינים עליך עכשיו,
מוחק אני בן רגע אלי הסעוף שלי, ושם עליך חסדים. זה אומר בשפה שלנו, עשינו אבונות בחיים, פשענו, חטאנו, אבינו. אי אפשר לתקן את זה, קשה לתקן את זה, אני לא יודע מה עשינו, לא יודע מה כל אחד עשה. תיקונים וזה, יש הרבה רבנים, מתקנים, עושים תיקונים, אומר, אריק, אל תלך לרבנים, אל תלך מתקנים, אל תעשה תיקונים, תפסיק עם השטויות שלך, תפסיק עם כל החרטות שלך, תפסיק. יש תיקון אחד נקרא תיקון רחל. למה זה נקרא תיקון רחל? הסברתי את זה בשיעור ארוך לפני כמה שנים, זה לא הנושא שלנו. אבל למה דווקא על רחל עושים תיקון? למה התיקון שלה? למה הקדוש ברוך הוא אומר בחצות היום? למה? אייל דנינו, כי אומר הקדוש ברוך הוא שרחל נולדה הכרה. מה אמרתי לך את השיעור? השיעור הזה מסוגל שהכרה, שהכר חס ושלום, יביאו ילדים. אומרת הגמרא הקדושה, רחל הכרה הייתה מבטן אמא. הייתה הכרה רחל. אבל בגלל שוויתרה ללאה, ונתנה ללאה, אחותה נתנה את בעלה, אומר הקדוש ברוך הוא, זיקיתי אותם. שמה היא עשתה? שבמקום ללכת עם הדין, היא עשתה חסד. במקום ללכת עם האמת, אמרה, טוב, אני לא אפגע באחותי. קרה מה שקרה, יהיה בכל לטובה. ובזכות שהפכה את הדין לחסד, זכתה לשני בנים, שמהכרה מבטן, הקדוש ברוך הוא המציא לרחם, והמציא לשם שניים שהוציאים מנה, יוסף ובנימין. אומר הקדוש ברוך הוא בחצות יום לעשות תיקון רחל, להתקשר לשכינה, להידבק לשכינה, להגיד לה הקדוש ברוך הוא, אבא, אני בוכה על החורבן, קשה לי שקשה לך, אבא, אני מזיל דמעות, אני רואה את זה כאילו, כך אומר אריה הקדוש, יראה בדמיונו, בדמיון שלו, כאילו איבד בניו ובנותיו, כאילו איבד את אחד מאוהבי משפחתו ואוהביו, יבכה ויבכה וישב, וכל הדינים, כמו שהיו על רחל, ירדו ממנו, ויפילו עליו חסדים, שאפילו היה חסר, ומגלגול קודם, ומיום לידה, ומדין מיום בריאה, לא היה צריך להיות לו, יהיה לו. איזה ימים? שלושת השבועות של בין המצרים. אני לא באתי היום לדבר על שיעור מוסר, על מידות. אני באתי לדבר על דבר אחד, אהובים שלי. אני באתי לדבר על הימים שכולנו מכירים, כולנו עליהם שמענו ושומעים, כולנו הולכים להיכנס כבר בימים האלה, ואני באתי לדבר על הימים האלה שלא יהיו קל בעינינו, שהימים האלה זה לא מוזיקה, רק ווקלי, לא ים, כן ים. לא על זה באתי לדבר. את זה כולכם יודעים. גם חילונים גמורים, שלא היו אף פעם בשיעור תורה, וזה שיעור תורה ראשון שלהם שהם באו לפה ורואים, גם הם יודעים שבין המצרים לא עושים אירועים, לא עושים חפלות, לא, כולם יודעים את זה, זה לא חידוש. אני באתי לדבר על מה העוצמה של הימים האלה. על מה הכוח שיש בימים האלה. בימים האלה יש כוח להיות מרשע, תמה, גמור, צדיק גמור, יסוד עולם. ממלוכלך לנקי. מלמטה לעלות למעלה. מכלום להיות הכל. כי שלושת השבועות האלה יכולים להפוך את האדם מקצת קצה. בזכות שמה? נרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. כל רודפי, יא! ישיגו, באיזה ימים? בין המצרים. אומר השאלה הקדוש, לא רונן שאול אבחס ושלום, מי אני? אני כלומניק, אני שום דבר. אני כלום שבכלום, תראו מה כתוב פה. לא. השאלה הקדוש אומר ומובטח לכל יהודי ויהודיה, לכל אדם ואדם. מובטח לו על הפסוק, שמחו את ירושלים וגילו בה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשמח אתכם, אני אתן לכם לשמוח, אני אתן לכם חיוך, אני אתן לכם לעשות אני אתן לכם לעשות כיף, אני אתן לכם הנאו, הכל אני אתן לכם. מה התנאי? התנאי שלי זה אם תתאבלו עליה, אם תתאבלו על הימים האלה, אם תהיו אבלים. אני אתן לכם לשמוח בדבר הזה. אדם שאבא שלו נפטר, הוא כל יום קדיש, תפילות, שיעורי תורה, איך אמר פעם איזה מישהו, אמר למישהו,
אתה, מה אתה עושה למען אבא? אמר לו, אני מנחה שחרית ערבית. אמר לו, בשיעורי תורה, אמר לו, לא, אני רק תפילות. אמר לו, את העיקר אתה מפספס למען אבא. העיקר למען אבא זה להגדיל תורה ולהדיר. תפילה זה 3 דקות, 5 דקות, 7 דקות, 10 דקות. מה, העיקר, העיקר של מה? העיקר זה להגדיל תורה, אמר לו. אדם, אבא שלו נפטר. איך הוא עושה נחת לאבא שלו? באבל! איך הוא עושה נחת לאבא שלו באבל? בזה שמה הוא עושה? תורה, מצוות ומעשים טובים למענו, נכון? תפילות, קדישים, קיים את ההלכה, הלכות אבלות בשולחן ערוך. אתה מעלה את אבא שלך, נכון? איך? אבא שלך הלך. אתה אבל. איך אתה משמח את אבא? בזכות שאתה עושה תורה ומצוות בשבילו. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה זה גם איתי בשלושת השבועות. אתה עכשיו אבל איתי, בזה שאתה אבל איתי, אתה הכי משמח אותי. אתה רוצה לשמח אותי? אני שמח אותך. אבל בוא גם תבכה איתי. בוא תבכה בשבילי. בוא תרגיש את הכאב שלי. בוא תרגיש את הצער שלי. כמה אנשים בוכים שאין להם ילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, כמה ילדים הבאתי והלכו לי. כמה אנשים בוכים שאין להם עדיין בית. אומר הקדוש ברוך הוא, 2 בתים היו לי, ובית אין לי. אני לא אומר לך שלא לך בית, אני לא אומר לך שלום. אבל יש לי יום אחד בשנה, היום הזה הולך על 3 שבועות. בוא תרגיש את הכאב שלי. תרגיש את הכאב שלי, אומר השם. בזה שתרגיש את הכאב שלי, אתה יכול להשיג אותי, אתה תקנה אותי. אני עכשיו שבור, אני רצוץ. אני כולי גמור, תראה לאיזה מצב אני הגעתי. באים אלה אתה יכול, באים אלה אתה קונה אותי בשנייה. רק תרדוף אחרי, תדבק בי. כמה אנשים באים אלה, רבנו ברך אותי לחזור תשורה שלמה. 3 השבועות, לא צריך לברך אותך. 3 השבועות, רק תצא לקדוש ברוך הוא, תתחיל לדבר איתו. לך למקווה, לך ככה לשיעורי תורה. תתפלל לעצמך, אבא. תבקש ממני, אומר השם. אבא, הנה באתי אליך, אבא, אני רוצה, אבא, חסר לי, אבא, קשה לי. אבא, אני יודע שגם... תפר איתו, אומר השם. בא לי בחור מתוק, שינו, הוא יושב פה, היה בראשון. אני מרגיש חסימה בזיווג שלי, רבנו. מרגיש חסימה. הנה, יש לך 3 השבועות. כל החסימות השם מוריד. רק תתאבל איתי, אומר השם. תצטער בשבילי. תראה את הילדים שלי עולים על במות, בלי בגדים, עירומים. על זה היה חורבן. על זה נחרב הבית. עזבו את התורה שלי. עזבו את הקדושה, עזבו את היראה, עזבו אותי. יתחילו ללכת זה, לעשות כאן, ללכת שם, עושים מה שהם רוצים. ועוד עם ישראל מעריץ אותם, עם ישראל אוהב אותם. עם ישראל קורא להם בשמות של אלילים. תראה, עזבו אותי. אני ציוויתי עליהם לעשות ככה, עושים הפוך. ציוויתי עליהם, אל תעשו ככה, עושים הפוך. גם עזבו אותי. הולכים למקומות מצערים אותי. יושבים במקומות שהורגים אותי. שומעים דברים שגומרים אותי. רואים דברים שמצערים אותי. 3 שבועות האלה יש לך הזדמנות לשמח אותי. איך תשמח אותי? שתבכה איתי. אתה הולך לנחם אבלים. הוא שמח שאתה בא? הוא שמח שהוא רואה אותך. הוא מגלה שאתה חבר שלו, נכון? הוא מגלה שלא שכחת אותו. יש פעמים שאי אפשר לבוא, אני מבין. אבל אחרי כמה ימים תלך אליו, תבקר אותו, תשמח אותו. שמע אותו, תקח קצת הכאב שלו אליך. למה? חברות אמיתית, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, מה, אתה לא רוצה להיות חברות אמיתית איתי? אתה רואה שכואב לי, הנה. בימים אלה אני עכשיו, זה הימים שאני יושב בהם. אין לי איפה להיות. בוא תהיה איתי. בוא תחב איתי. בוא תצטער בשבילי, מה? כשאתה מצטער ואתה בא בוכה לי, אני ישר פותר לך. כשאתה בא בוכה לי, אני ישר מנגב לך את הדמעות. שולח לך אנשים טובים. שולח לך חברה טובה. שולח לך מקומות יפים. שולח לך פרנסה, אני לא שוכח אותך. אתה בא אליי בוכה לי, אני ישר שומע אותך. מה אני מבקש לך? 3 שבועות תשמע אותי. 3 שבועות תצטער בשבילי. לא תפסיד מזה, אומר השם. זה הכוח של 3 השבועות.
כוח שמסוגל להכל. לרפואה, לחיים, לאריכות ימים. בימים האלה תבוא, תבקש, אבא, באמת. אבא, רפואה על פלוני. הנה, שלחו לי היום כמה הודעות. אין הודעה אחת משמחת. אין הודעה אחת משמחת, לצערי. אין הודעה אחת משמחת. ילדה קטנה, ילדה קטנה. ילדה קטנה, טבע אתמול בכנרת. איזה צרות. ילד קטן נדרס בבני ברק. כל היום אתה שומע על צרות. כל היום צרות. תומר האהוב שלי. תומר, שבוע שעבר הוזמנתי לחולון, היה לו מולדת. השתבח שמו לעד, הזמינו אותי, משה, תומר. היה לו מולדת את תומר, כפרה עליו. איזה אהבה יש לו לארגון שלנו. איזה נאמנות יש לו אלינו. איזה אהבה יש לו אלינו, יום הולדת. היום יום הולדת אנשים, מה עושים? השם ירחם. הרב משה, מה עשה תומר בנות שלו? תביא את הרב, תביא את הרב. זה המתנה שלי. שיעור תורה, אה? אין. אני אומר, השם, אני מה, אתה יכול... תהיה איתי, אומר השם, משה. תהיה איתי, הנה, עכשיו אתם עושים ספר תורה. חנות לתשמישי קדושה. תהיה איתי, אומר השם. אל תלך נגדי. תל אביב, אנחנו, תרצו, לא תרצו. איך מישהו אמר לי היום? אמר לי, אני הייתי בטוח שלא תהיה מלחמה. בטוח, הייתי, לא תהיה מלחמה. אמרתי לו, גם עכשיו אתה בטוח? אומר לי, לא, לא, לא. אחרי התקיפה בתימן, לא. אמרתי לו, מה קרה? ואני, תראה, תימנים זה לא, תימנים זה משהו אחר, אמר לי, רבי, תימנים זה עם אחר, תימנים זה לא. עיראק, אם אפשר להסתדר, לוב, טריפולטיים, תימנים, אמר לי, לא, לא, תימנים. אם זה התחיל עם התימן זה, עם התימנים זה, זה נגמר, חלוסטרה לסיפור, נגמר הסיפור. אבל זה לא תימנים, אמרו, זה לא. זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, די, תפסי, מספיק. ממה שאני בוכה אתם צוחקים? ממה שאני מחייך אתם בוכים. ממה שאני אומר שזה גאווה, אצלכם זה ענווה. מה שאני אומר שזה ענווה, אצלכם זה... נהייתם הפוכים, אני אומר השם. לכן אומר השם, למה אני מביא אש? כי אש לא משאירה שרידים. טיל משאיר שרידים. פיצוץ משאיר שרידים. אש לא משאיר כלום. אש מחלה הכל. לכן הקדוש ברוך הוא כל כך כעס על איך שהתנהגנו שהוא שרף את הבתים. שרף. שרף את היכלו. לא רוצה. לכן בגוג ומגוג מה כתוב? שמה יפול? אש מן השמיים. מה זה אש? זה טילים. טילים מה עושים? אש? לא משאירים כלום. אנחנו יושבים פה עכשיו בתל אביב בביתך, ברוך השם. הנה אני אומר לכם, תל אביב. ואני אומר לכם את זה פה מול המצלמות. ואני אומר את זה לכל אחד ששומע את השיעורים שלי שידע. אני לא נביא בלא ולא בן נביא. אני לא מנווה שחורות ולא יודע מה יהיה עתידות, אני לא יודע כלום, אין לי מושג מה יהיה. אני לא יודע מה יהיה, אין לי מושג מה יהיה. אני לא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא עונה לי על מה יהיה, אין לי מושג מה יהיה. אבל יש לי מושג מה קורה. יש לי מושג איך אנחנו מתנהגים, יש לי מושג מה כתוב בספרים, יש לי מושג איזה ביטויים קשים יש בנביאים, יש לי מושג על הגמרות, על הימים האלה הנוראים, יש לי מושג על כל מה שאני קורא ולומד, אני מבין מה הולך לקרות. ומה שהולך להיות, עם מה שקורה היום, אי אפשר לדעת מה הולך לקרות כאן. אי אפשר לדעת איך זה יתחיל, כבר אמרתי. בטח לא איך זה ייגמר. מישהו חשב שישראל תתקוף בכזה עומק ונקבל כלא איומים יום אחרי? מה שהיום לבנון עשו לישראל, לא היה מתחילת המלחמה כזה יום. מישהו יודע מה יהיה עוד שנייה אחת? היום תימן אמרו שתוך 48 שעות, תוך 48 שעות ישראל תקבל תגובה שהיא לא חלמה. והאיראנים אמרו, הם לא יהיו לבד. והעיראקים אמרו, גם אנחנו כאן. והסורים אמרו, זה הזמן להתאחד.
ולבנון אומרים, יאללה בוא נצא כולנו למתקפה. עשרות אלפים של חיילים ערבים נמצאים על הגבולות של ישראל. הכוננות שיש בגבולות ישראל, כמו שיש היום, לא היה מאז ומקום המדינה. עשרות ערבים, עשרות אלפים, חיילים מצוידים בנשק, לפרוץ את הגבולות, להיכנס בכל הכוח. אנחנו יושבים פה בביתך היום, גרים פה בתוכנו אויבים, בתוך הכפרים. מישהו יודע מה יקרה בעוד דקה? אף אחד לא יודע. אף אחד לא... מי שאומר לכם שהוא יודע, הוא לא יודע כלום. אבל אתה שומע את האיומים שלהם. אתה שומע את ההתבטאויות שלהם. אתה שומע את מה הם רוצים, את מה הם חולמים. מה הם שואפים. הם רוצים את הארץ הקטנה הזאת שלהם. הם רוצים שלא נהיה קיימים אנחנו. זה משאלת לב של כל אחד מהם. ותראו לאיזה רגע הגענו בכל התשעה חודשים האלה. לרגע שמקודם זה היה צד אחד, אחר כך קצת צד שני, אחר כך קצת מאיראן, קצת מתימן, קצת באילת, הגיעו לתל אביב, ועכשיו פה כולם התעוררו שרגע, רגע, רגע, איך הם אמרו אתמול? אשקלון, חיפה, תל אביב, והכור בדימונה לא בטוחים. וכולם התעוררו. כל מי שמסביבנו, חזית אחת עלינו. הם יחליטו ביניהם ללחוץ על כפתור, לאיזה רמה הגענו? לאיזה יום הגענו? מתי כל זה קורה? 24 שעות לפני בין המצרים. הובקעה העיר. מה כתוב? מה שהיה הוא שיהיה אין חדש תחת השמש. מה זה הובקעה העיר? זה לא... זה השערים הובקעו. נכנסו, שרפו את הכל. ימים קריטיים. ובימים האלה אין לנו על מי להישען. רק על אבינו שבשמיים. אין לנו למי ועל מה להתפלל, רק לאבא שבשמיים שיציל אותנו, וייתן לנו לשמוע בשורות טובות, ישועות ונחמות, שהלוואי והשיעור הזה יכניס יראת שמיים בבני אדם, יכניס יראת השם בכל אחד ואחד ממכם, שלשיעור הזה יהיה תובנה והבנה אחת. אחרי השיעור הזה נבקש דבר אחד, שתדעו שלשלושת השבועות האלה יש כוח מיוחד, כוח אחד יחיד, כוח אדיר. זה כוח שבו אפשר להשיג את מי שאמר והיה עולם. זה כוח שאפשר להתקרב ביותר למי שאמר והיה עולם. זה כוח, ובזה אני מסיים, זה כוח שאומר הקומרנה, תראו מה כותב הקומרנה, אומר הקומרנה, ימים האלה מסוגלים לכוח שאפילו כל האויבים יעמדו עליך, מולך, ויבואו לשרוף אותך. ותיחבא להם האש. כמה סיפורים בשואה שמענו, נשרפו 100,000 מכה ואחד ניצל. כמה פעמים ראינו צונמי שכולם התרסקו וטבעו, ואחרי שבועיים מצאו מישהי מתוך הריסה הוציאו אותה. כמה פעמים ראינו שיפול מצדך אלף ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש. אומר הקומרנה, אומר וימים אלה מסוגלים שיעמדו מולך אנשים לפידים, לאש, לשרוף אותך. והאש אליהם תיחבא. למה? כי הקדוש ברוך הוא עכשיו שומר עליך. כי הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, רגע, זה יתאבל איתי. זה בכה איתי. זה יצטער איתי. זה לא חגג על חשבוני. זה בימים שאני אמרתי שזה ימי ההזכרה שלי, הוא ישב איתי. נראה לך שאני אתן לו שהוא ייפגע? לכן מי שבימים אלה יהיה קרוב לקדוש ברוך הוא, אין לו מה לפחד. יכול לעמוד בחוץ ככה, להגיד, אה, 100 טילים, מזלטים, מלטים, חרטטים, ברטטים, עוברים מולו, עושה ככה, מחייך. כלום לא יקרה לו. אומר השם, מי הם בכלל, מה זה? הוא שולח, הכל אני. בסך הכל רוצה להעיר אתכם, שתהיו איתי. שתפסיקו לחתום מולי. שתפסיקו לחתום, שתפסיקו לעשות שטויות. שתחזרו לשבת איתי בשולחן שלי. אל תלכו לשולחנות של אחרים. שבו איתי. אבא, מה רוצה אבא? שהילדים שלו ישבו סביבו, מה הוא רוצה? הלוואי שהיום אלה אנחנו נשב סביב הקדוש ברוך הוא. קרב אליו. נרדוף אחריו.
ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ייתן לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, שבעזרת השם, בזכות השיעור התורה המקודש הזה והמיוחד הזה, הקדוש ברוך הוא ימציא תרופה, כי יש כבר תרופה, וישלח תרופה, לאותה גלית בת מיכל, שיהיה לה רפואה וחיים, אריכות ימים, בשורות טובות, ישועות ונחמות. קהל קדוש, רגע לפני שאנחנו יוצאים מכאן, בבקשה ממכם, שני דברים, תל אביב. יש לי הרבה שיעורים בתל אביב, בסביבה, חולון, בת ים, רמת גן. אנא ממכם, אני רוצה לראות אתכם ככה, בן פורת יוסף, באים לשיעורים שלי תמיד. אנא ממכם, תרשמו מספר טלפון, למי שרוצה להגיע שאני בעיר שלו תמיד, פשוט לעשות שתי פעולות. לרשום את המספר באנשי קשר, להכניס לזיכרון, ולאחר מכן פשוט לשלוח הודעה, צרפו אותי, את השם שלכם והעיר. ככה במערכת יזהו אתכם שכל פעם שיש שיעור בעיר שנרשמתם, יום יומיים לפני, קבלו פלייר עם כל הפרטים שיש שיעור. אז מי שיכול ורוצה, המספר הוא 050-63-222-63. אני חוזר לבריאות האהוב שלי. המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, פתחנו את חודש אלול ועשרת ימי תשובה. נשארו תאריכים אחרונים לימים האלה. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לתאריכים הבודדים האחרונים שנשארו, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני חוזר להזמנת שיעור 052-977-1033. תל אביב, קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אחרי שנסיים באהבה גדולה. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. הצלחה רבה למשפחה שהזמינה אותי, לזוג היקר הזה. מקווה שהתחזקנו. מקווה שהשיעור היה... כן, תודה רבה, תודה. התחזקנו, בנות? אחים שלי, התחזקנו? שימחתם אותי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך רבה להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. We'll be right back.